הרב אבי אברהם, שומע אותנו? אבי שומע? אני שומע אותך דרך הפלאפון, לא? אבי, אתה שומע? אתה נמצא פה? זה שרית אברהם, זה השם? לא, שרית אברהם זה לא השם, אבי אברהם. אין לי כזה משתתף. אבי בבייב? לא. שנייה אני בודק. רבקה, את יכולה לשים מוזיקה. אבי? לא שומעים אותך, לא שומעים אותך. תפעיל את הקול. למטה כזה מיד. כן, שלום, שומעים? יופי, עכשיו שומעים אותך קצת יותר תאורה. אתה יכול לשים על השטק. אולי תמקד את המצלמה קצת יותר למעלה, חוץ מזה הכל בסדר. ככה יותר.
שלום לכולם, אנחנו כמה דקות מתחילים, אם לכולם 2 דקות להתארגן, כבר אנחנו מתחילים. אתם שומעים אותי? תעשו ככה עם היד. רגע, מירן, שלום, בוא נעשה טסט חצי דקה. אהלן. תגידי אם רואים טוב, אם שומעים טוב. בוא ננסה רק לשמוע. לא שומעים בכלל. לא שומעים בכלל את הקלידים. בוא רגע, מתנאל. בוא שנייה, תעביר לי את המחשב לפה. רגע. אין בעיה, יש גם במקביל לצערנו אזעקות באשדוד ובכל הצפון, אז אנחנו ניתן לילדים עוד להתארגן. אם שומעים ככה. שומעים? לא. אז אולי יכול להיות שאני סגור. אותי אתה שומע? אותך אנחנו שומעים, המחשב סגור. מה זאת אומרת? רגע, אתה רואה אותי? רואים אותך ושומעים אותך. יופי, עכשיו תקשיב לפסנתר. לא שומעים. לא יכול להיות. שומעים מאוד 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 חלש את הפסנתר. רגע, עכשיו ככה. שומעים פסנתר מאוד חלש. מוזר. רגע, בוא ננסה ככה. שומעים?
פעם, שומעים לא. מאוד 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 חלש. איך זה יכול להיות? איפה המיקרופון פה? תחזיק לי את זה רגע באמצע, תחזיק לי את זה רגע, שם נראה אם שם שומעים טוב, אז אני אבין משהו. תגידו עכשיו. קצת יותר טוב. אה? קצת יותר טוב, עדיין לא שומעים אבל. זה מוזר מאוד. עכשיו? עכשיו לא. טוב? לא. אוקיי, לא. רגע, היה פה שנייה ששמעו. היה כאן שנייה, כן, שמעו כאן. זה מוזר. כן, זה מוזר. זה כאילו אמור לשמוע הרבה יותר סבבה. שנייה. לא. זה לא יכול להיות, אם שומעים אותי, איך לא שומעים פסנתר? כן, שומעים רעש, כי אתה שמת על זה. להפך, נראה לי הייתה שם לפני זה שנייה אחת ששמעו. רגע, ככה. כבר יותר טוב. זה בגלל שיותר חזק. כי הייתי בדיסטורשן, אוקיי. אז בואו ננסה ככה. רגע, בוא ננסה. אני מגן יותר בשקט, זהו. תראו עכשיו. לא. אני מסתובב את זה, תגיד לי איך שומעים הכי טוב. שם זה לא היה קודם. עכשיו שמעו טוב? לא. שים פה. עכשיו תגיד לי. רגע, לפני שנייה. שנייה לפני. תשים פה. שים פה. רגע. כן, הכי טוב. אז תביא פה משהו, רגע, שים את זה פה. זה ייפול עליך. גם ככה לא רואים את זה. שנייה. אוקיי, אז ילדים יקרים, קודם כל ברוכים הבאים, אנחנו ניתן לאמירם ככה להתארגן עוד דקה 2. רגע, תשים פה רגע, בוא ננסה גם פה. תגידו אם שומעים. שומעים? לא. אז תחזיר חזרה. הנה, אנחנו מיד מוצאים את המקום הכי טוב. שים. יופי. יונתן. תחזיק, אני אגיד לך מה. בדיוק, בינתיים תחזיק פה. יונתן, ובינתיים עוד כאן. אז תשימו לב ילדים, אתם רואים את זה בלייב, איך זה קורה, ממש בלייב. עכשיו אתם תגידו לי אם אתם שומעים, ככה. אם אתם שומעים, תסתכלי ככה. לא שומעים? לא. עכשיו שומעים? לא. שים פה רגע. אמירן, אני מציע שתתחבר למיקרופון בחולצה, וככה הכל יהיה בסדר. תראו אם ככה שומעים. לא. יש גם אפשרות אחרת לחבר מכשיר נוסף או טלפון נוסף רק צמוד לפסנתר. אוקיי, אני מנסה עכשיו, תראו. כן. יופי. אז שלום לכם ילדים חמודים, איפה שאתם מכל הארץ. באנו לנסות לשמח אתכם. בואו נתחיל, אני רוצה שתשירו איתי ביחד. אחינו, כל בית ישראל. אחינו, שומעים? כל בית ישראל, אם אתם שומעים, תיסו לי ככה. הנתונים בצבא, בצבא ובשוויה, העובדים בים, שומעים? אחינו, כל בית ישראל. אחינו, כל בית ישראל. הנתונים בצבא ובשוויה, העובדים בים. שכולם נתפלל, המקום ירחם, ויוציאנו צער, ומאפל עליורה, ושירות, בהגנה, ובזמן קריב, תשב איתי, המקום ירחם,
ירחם עליהם, כי רוצה קצת. ומאפל עליה, ושיבוט, בגלה ובזמן. תודה אמירן, אז אחלה פתיח, אנחנו באמת רוצים ככה, נפתח בינתיים, אני חושב שבהפקה ידברו איתך שם, אולי לנסות לשים עוד מכשיר בפסנתר, ואנחנו בינתיים יש לנו פה איזשהו קדימון של פתיח, ביחד עם הרב מלכיאל אברהם, המתכלל של המחוז החרדי במשרד החינוך, ואנחנו ככה שמחים לפתוח את המשדר של ילדי הברזל של ישראל עם כמה מילים ופרק תהילים מהרב מלכיאל אברהם, בכבוד. מתנוש? שלום לכולם, ברוכים הבאים. רק לדעתי כדאי לעשות מיוט. השתקנו. אצל אמירן, יפה. טוב, שלום לכולכם, שלום. אני שמח להיות כאן יחד איתכם, ילדים יקרים, ויחד עם ילדי הברזל כולם, באמת, השם הוא כל כך נכון והוא כל כך מדויק, ילדי הברזל, כי אנחנו בעזרת השם נצלח את התקופה הלא פשוטה הזאת. כמו ברזל, לאדרבה נצא עוד יותר מחוזקים ועוד יותר מאוחדים. אני רוצה לספר לכם על רב בהונגריה, לפני כמה וכמה שנים, לפני עשרות שנים, שהוא היה מקורב למלך הונגריה. מלך הונגריה אז באותם שנים קראו לו הרב פריינד. מלך פעם נתן לו במתנה שרביט כסף שבראשו היה צלב. עכשיו הצלב זה הרי שקץ תשקצנו, וזה הרי עבודה זרה, זה חרם. אז מה עושים? צריך להוריד את הצלב, אבל זאת בעיה, כי בפעם הבאה צריך הרי לבוא אל המלך עם הצלב, עם המקל, ובמקל הרי אם הוא יוריד את הצלב, אז המלך יוריד לו את הראש. אז מה אנחנו עושים? איך הוא מגיע אל המלך? מה עשה הרב פריינד? הרב פריינד החליט ללכת עם הצד החזק. הצד החזק זה קדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים. והוא הוריד את הצלב. וכשהוא בא באמת לפני המלך, המלך שאל אותו, למה הורדת את הצלב? ענה לו הרב, אדוני המלך, מה אני אגיד לך? השרביט שנתת לי היה מאוד מאוד גבוה בשבילי. אז שואל אותו המלך, אז למה חתכת מלמעלה? היית צריך לחתוך מלמטה. ענה לו הרב, למטה? למטה זה היה ברצפה, למטה הכל היה בסדר, למעלה זה היה גבוה, אז חתכתי למעלה. וזה עבר. התשובה הלכאורה מטופשת הזאת עבר. איך דבר כזה יכול לעבור? איך התירוץ המטופש הזה יכול לעבור? מכיוון שכשיש אמונה, כשהולכים עם הקדוש ברוך הוא, גם התירוץ הטיפשי ביותר יעבור. ילדים יקרים, גם בתקופות הכי קשות שיש, ואנחנו נמצאים כנראה בתקופה לא פשוטה, אנחנו מרגישים את זה, היא לא פשוטה לנו, יש אזעקות, השגרה לא כל כך שגרתית, אנחנו צריכים מדי פעם, חלקנו, לרוץ לחדרי ממד, זה לא נעים, ואולי זה קצת מפחיד, אבל תדעו לכם שיש סגולה אחת, שהסגולה הזאת כתב יהודי צדיק בשם רבי חיים מוולוז'ין, וזו סגולה נפלאה לשמירה. הצדיק רב חיים מוולוז'ין, זכר צדיק לברכה, חיבר ספר בשם נפש החיים, ובנפש החיים הוא כתב שיש סגולה נפלאה, להסיר ולבטל מעל אדם, מעל כל אדם, כל הדינים וכל הרצונות האחרים שלא יוכלו לשלוט בו כלל וכלל, ולא יעשו שום רושם. כשאדם קובע בליבו, ככה כותב הצדיק רב חיים מוולוז'ין, כשאדם קובע בליבו לאמור, הלא השם הוא האלוקים האמיתי, ואין עוד מלבדו יתברך שום כוח בעולם, וכל העולמות כלל, והכל מלא רק אחדותו הפשוט יתברך, שמו רק הקדוש ברוך הוא מבטל בליבו ביטול גמור, והוא לא משגיח בכלל על שום כוח, על שום רצון שבעולם,
משעבד את תואר מחשבתו רק בקדוש ברוך הוא באדון יחיד, כך יספיק הקדוש ברוך הוא בידו, שממילא יתבטלו מעליו כל הכוחות והרצונות שבעולם, שלא יוכלו לפעול לו שום דבר כלל. הקדוש ברוך הוא יעזור שכל העניינים וכל הניסים הנפלאים יתקיימו, היפוך סידור כוחות הטבעיים, מכיוון שהוא משעבד ומדבק את תואר האמונה שלו, חושב כל הזמן שהמציאות שאני רואה כאן בעיניי, זה רק הקדוש ברוך הוא. רק הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יכול לשנות גם את הטבע, ולשמור עלינו, להפוך את התוואים. וכשבן אדם חושב את המחשבות האלה כל הזמן, והוא באמת מאמין במחשבות האלה, אז באמת הקדוש ברוך הוא עוזר לו ושומר עליו, שומר על משפחתו, ואנחנו מבקשים ומתפללים ומעוררים את האמונה, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יהפוך את הקערה, ובעזרת השם נראה ישועות גדולות במהרה, במהרה, במהרה. עכשיו אנחנו נאמר פרק תהילים, נתחזק בכך, ובעזרת השם... מצוין, רק אמירן, תבטל את המיוט בינתיים, אנחנו רואים שאתה במקום החדש. אוקיי, אנחנו בינתיים נגיד פרק תהילים. ילדים, אני מבקש, כולכם תחזרו אחריי, נגיד פרק, נגיד משפט, נגיד פסוק. הם רואים את המסך, אם אתה רואה גם. אתם רואים את הפרק תהילים במסך. אני מבקש שיפתחו לכם את המיקרופון לכולכם, כל הילדים, אני מבקש לפתוח את המיקרופונים, ובואו נתפלל בעזרת השם לישועות, לישועה עתיד, ולנו. ילדים חמודים, אנחנו נתפלל שוב פעם, אבל תקשיבו איך אנחנו נעשה את זה. בסדר, נעשה את זה בצורה מסודרת, תקשיבו טוב טוב. אני אקריא פסוק, ואתם אחריי את הפסוק. עוד פסוק אני אקריא, ואחריי תקריאו. אתה יודע שזה... בסדר, ילדים? אז בואו נתחיל. אני אתחיל, שיר המעלויס, ממעמקים קרוסיכו אדינוי. שיר המעלות, ממעמקים קטיך אדינוי, שימו בקולי, תהיינה אוזנך קשובויס לכל דחנונוי. אדוני שימו בקולי, תהיינה אוזנך קשובויס לכל תחנונוי. אם אבוינויס תשמוריו, אדוני מי יעמוד. אם אבוינויס תשמוריו, אדוני מי יעמוד. כי ימחו הסליחו למען תבורי. כי ימחו הסליחו למען תבורי. ויסי אדוני כבשו נפשי ולדברו יכלתי. ויסי אדוני כבשו נפשי ולדברו יכולתי. נפשי לאדוני מי שומרים לבויקר, שומרים לבויקר. לאדוני מי שמרים לבויקר, שמרים לבויקר. אל ישראל אל אדוני, כי אם אדוני החסד והרבה עמו יפדוס. יחל ישראל אל אדוני, כי לאדוני החסד והרבה עמו יפדוס. יבדס ישראל מכל אדוני יסור. הוא יבדס ישראל מכל אדוני יסור. לישועת כלל ישראל, לישועה פרטית וכללית, ובעזרת השם שנשמע ונתבשר רק בשורות טובות. ילדים, בואו נמשיך. תודה רבה הרב מלכיאל, אברהם, המתכלל מטעם מחוז משרד החינוך. אנחנו רוצים קצת לשמוח. אמירן, תן לנו ככה בפול אובר, לא לראות בעיניים, שמחה, יום חמישי, ערב שבת קודש, בעזרת השם ביחד ננצח, יאללה בראש. בואו תגידו לי אם שומעים. בואו נראה רק אם אנחנו שומעים. רגע. שומעים? לא.
אתם מצליחים לשמוע? עדיין לא. רגע. רגע. שומעים? עדיין לא. או, רגע. שומעים? עדיין לא, אבל היה שנייה ששמענו. הנה, עכשיו שומעים? לא ממש. בואו נשאל את הילדים. ילדים, אתם שומעים או לא? תענו לנו. כנראה שעדיין לא מספיק טוב. תגידו לי עכשיו. שומעים? לא. שומעים? רגע. עכשיו שומעים? שומעים את זה מאוד חלש. עכשיו? משהו שם בטכני, אני מנסה באמת להבין, אולי כדאי לקחת שיר אחד לך. רגע. שומעים? לא. אוקיי, תקשיב. נראה לי שאנחנו נעבור אז תקשיב, יש פה בעיה כנראה במיקרופון של המחשב, אני מארגן מחשב אחר, כי לא הגיוני שאת הדיבור אתם שומעים ואת זה לא. הבנתי. את זה עכשיו אתם שומעים? עוד פעם? שומע עכשיו את הנגינה? חלש מאוד. ועכשיו? עדיין לא. אוקיי, אני משיג מחשב אחר, יש פה בעיה כנראה במיקרופון שלנו. אוקיי, אנחנו נחזור בינתיים לרב מלכיאל אברהם. אוקיי. לא, אנחנו נעבור בעצם לתוכנית שהייתה אמורה להיות בסוף זה, ואנחנו נחזור עוד איזשהו 10 דקות. יש לנו את הרב אבי אברהם שייתן לנו כמה מילים, ומיד אחר כך אמירן בקשר עם ההפקה, ואנחנו מקווים שעוד שנייה, שמיד אחר כך זה יסודר. הרב אבי אברהם שומע אותנו? לא שומעים אותך, רק תפעיל את המיוט. שלום לכל הילדים והצופים בבית, תודה על ההזדמנות להתארח כאן, תודה לרב מלכיאל, תודה לך. שומעים אותי? כן, שומעים אותך מצוין. יופי, אז בזמן שאמירן מתארגן לעשות לכם שמח, אני אשמח לעשות קצת תרגיל אחר. אז לי קוראים אבי אברהם, נעים להכיר, ואני יועץ ומנהל של מרכז קומה, ועוסק גם בטיפול באמצעות מוזיקה ונגינה. היום אני רוצה שנלמד להיעזר קצת יחד בכוח של מילה ומנגינה, ולגלות ולפתח גם משהו מזה בעצמנו. אז אני מבקש מכם ילדים שתכינו כבר עכשיו דף לבן, ועט או עיפרון, לצורך התרגיל שאנחנו נעשה בהמשך. לכו תיקחו או תשיגו לעצמכם דף ועט, ובהמשך אנחנו נעשה איתו איזשהו תרגיל. אני רוצה קצת לקרוא ולשמוע גם אתכם בהמשך. אז בואו נתחיל. בפרשת השבוע שלנו, פרשת נוח, ישנו פסוק, צוהר תעשה לתיבה. ראיתי על זה השבוע פירוש יפה במיוחד, שרציתי לשתף אתכם, של רבי אלימלך מליז'נסק, הנועם אלימלך, וכך הוא אומר, המילה צוהר היא כמו האותיות של המילה צרה. אנחנו צריכים להיות אלה שהופכים את הצרה לצוהר. מה זה צוהר? אז בטח כולכם מכירים את שני הפירושים הידועים שמובאים ברש"י על התורה, או שזה היה חלון שנוח עשה, או שזה היה יהלום מיוחד שהאיר את כל התיבה כולה. אומר רבי אלימלך מליז'נסק, את הצרה עלינו להפוך לצוהר. אנחנו נמצאים כרגע כולנו במצב של צרה גדולה לעם ישראל. אנחנו מנסים להפוך את הצרה הזאת לצוהר. הזדמנות בשבילנו לראות את השני שמעבר לחלון, או לראות את עצמנו בפנים ולפתח מודעות שלנו למצב ולמה שעוזר לנו להתמודד איתו. צוהר זה גם יהלום.
יהלום הוא החומר הכי חזק בעולם. בעזרת השם אנחנו מקווים שמהצרה הזאת נצא כולנו מחושלים וחזקים, וגם נגלה את הכוחות שנמצאים בנו ושומרים עלינו בכל מצב. אז צור תעשה לתיבה, נוח מצווה על ידי הקדוש ברוך הוא, עשה לך תיבה, תיבה לשמירה ולהגנה, התיבה שומרת ומגינה עלינו מכל המבול שקורה בחוץ, מכל מה שרע ומפחיד אותנו ומאיים עלינו. אנחנו צריכים למצוא ולבנות לעצמנו את התיבה ששומרת עלינו ועוזרת לנו להתמודד עם כל מה שמאיים עלינו מבחוץ. אז ילדים יקרים, אני רוצה לקרוא ולשמוע אתכם, מה זו התיבה הזאת בשבילכם? לאחד התיבה ששומרת זה לימוד התורה, השני מה שמרגיע אותו זה להיות ביחד עם המשפחה ולשוחח, כל אחד ומה שהוא עושה בתיבה שלו. זה בדיוק הזמן שלנו ללמוד ולהבין מה ארגז כלים שלנו. אני אומר ארגז כלים, ולמה אני מתכוון כשאני אומר ארגז כלים, אז אני אסביר. כמו שלאבא יש בבית ארגז כלים, ויש בו פטיש, ויש בו מברק, ויש בו צוות, ויש בו כל מיני כלים ואביזרים נוספים, הוא יודע ומבין מתי צריך להשתמש בכל כלי, כשצריך לדפוק מסמר הוא משתמש בפטיש, כשצריך לחתוך הוא משתמש במסור וכן הלאה. גם לנו צריך להיות ארגז כלים מיוחד, שעוזר לנו להתמודד בכל מיני מצבים. כדי להכניס לתוכו את הכלים שעוזרים לנו, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה הזו, מה עוזר לי להירגע? מה יכול לעזור לי כשאני במצב של לחץ, של כעס או של אכזבה? מה יעזור לי להירגע? אנחנו צריכים להכניס לארגז כלים הדמיוני הזה כמה שיותר כלים, וממש לעשות לעצמנו רשימה. אני מזמין אתכם בסוף הזום הנחמד הזה, לעשות על דף ונייר רשימה, מה עוזר לי להירגע, איזה דברים. מה יכול לעזור לי כשאני במצב של לחץ, של כעס או של אכזבה? יש מי שעוזר לו למשל לנגן בגיטרה, אבל הוא לא יכול להשתמש בכלי הזה למשל בשבת כשהוא עצבני. יש מי שעוזר לו למשל להיות בים, אבל הוא לא יכול להיות בים כי הוא עכשיו לחוץ מהמבחן שמולו בחיידר. לכן כדאי וצריך שלכל אחד יהיה הרבה כלים בארגז כלים שיתאימו לכל מצב. אז אני רוצה לקרוא אתכם קצת בצ'אט, תכתבו לי רעיונות, מה מרגיע אתכם, איזה דברים ואיזה רעיונות מרגיעים אתכם. בואו נראה קצת תשובות ותגובות שלכם, אתם יכולים לכתוב, אולי המערך שלנו גם יבחר איזשהו ילד שמאוד רוצה לענות. מה מרגיע אותך? אני רואה פה את משפחת חלפון, אז אני אנסה אם רבקי שם יכולה להעלות את משפחת חלפון. איזה יופי כל הילדים, אני רואה, אריאל רבקי, אני רואה אותך מצביע כל כך יפה, איזה כיף לראות את הפנים שלך גם פה. בוא נראה אם רבקי תעלה אותך, או את מישהו ממשפחת חלפון. אני אשמח לשמוע איזה ילד או שניים שאומרים, מה מרגיע אותו? מה נמצא בארגז כלים שלכם, ילדים? הנה, משפחת חלפון. שלום למשפחת חלפון, איך קוראים לך? קוראים לך? אריאל. שלום אריאל, ומה מרגיע אותך אריאל? כשאתה לחוץ או כועס או עצבני, מה עוזר לך? אמא וחיבוק. אמא וחיבוק, איזה כלים נהדרים לארגז כלים. עוד מישהו? מי רוצה לספר לנו עוד על הארגז כלים שלו? אריאל ליבגי מצביע כל כך יפה. יש שם גם את משפחת מילצקי, אני רואה, מצביעים יפה. אתה מפחד כשאתה בוכה? אמא שומעים אותך. רגע, אני אסתגר. משפחת ליבגי. משפחת ליבגי, שלום לאריאל. יהודה. שלום ליהודה. אותי מרגיע עם שתי דברים, אחד להיות בחוג ואחד הם גם ללכת לאמא. איזה יופי, תספר לנו איזה חוג. של אבי אברהם. יש פה משת"פים בקהל, כל הכבוד. מה אנחנו עושים בחוג? תספר לילדים פה שלא יודעים. מה עוזר ומרגיע בחוג הזה? ויש שם פעם בחודש כישורי חיים, ושלוש פעמים בחודש יש מוזיקה. יפה מאוד. אז מוזיקה כמו שנראה וגם כישורי חיים הם כלים נהדרים שכדאי לכולם לצרף אותם לארגז כלים. אז אנחנו נמשיך ואתם מוזמנים לחשוב גם בהמשך ולעשות לעצמכם רשימה, ילדים חמודים, איזה כלים מרגיעים אתכם. ובינתיים אני אספר לכם שלמילה תיבה שדיברנו עליה יש משמעות נוספת חוץ מתיבת נוח. תיבה זו גם מילה. תיבה, מילה. יש כוח גדול, נשים על השתק את שאר הילדים, בהמשך נשמע ונקרא אתכם עוד. תיבה זו מילה.
כי יש כוח גדול גם למילים שלנו, שיכולים לעזור לנו להתמודד. המילים יכולות לעזור להתמודד. זו יכולה להיות מילה של דיבור, או כן, אני שיחה גם עם מישהו. המילה. זו יכולה להיות מילה של אמונה. לא. גם סגרת את הרמקול. הנה, עכשיו רואים. אנחנו יכולים לשים איזה שטק. כן, שומעים. רגע, בוא שומעים את המוזיקה? את אמירה. שומעים את המוזיקה? לא. אנחנו ניתן לרבי אברהם להמשיך. עכשיו שומעים? בטסטים, כן, המשיכו תוך כדי קצת טסטים, אני מתנצל. בכבוד, תמשיך. אז למילה תיבה יש משמעות נוספת, תיבה זו גם מילה, ואנחנו מדברים על זה שיש כוח גדול גם למילים שלנו שיכולות לעזור לנו להתמודד. זו יכולה להיות מילה של דיבור או שיחה עם מישהו, כמו ששמענו מקודם מאחד הילדים, יכולה להיות מילה של אמונה, זה יכול להיות חיזוק מחזק או תפילה שעוזרת ומעודדת אותנו. לפעמים המילה היא ההרגשה שאנחנו מרגישים ממש עכשיו, ולקרוא לזה בשם, זה עוזר לנו להבין את עצמנו, וגם עוזר לאחרים לעזור לנו. יש גם מילה של שיר, שמבטאת את ההרגשה הפנימית, שלא תמיד יוצאת בדיבור או בשיחה רגילה. אז אני מזמין אתכם עכשיו לחשוב רגע נוסף, ולכתוב לי בצ'אט, או להגיד מילה שעולה לכם בראש, כל מילה שמתארת את המצב, או שמתארת משהו שאתם רוצים להגיד. מה תהיה המילה שלכם? איזה מילה? אתם יכולים גם לכתוב. אנחנו את הצ'אט כדי שיוכלו לכתוב. בכבוד. אל תגיד. ים, סיוע, איזה עוד מילים? אני רואה כולם מתרגלים את הצ'אט, זה הזמן להכיר, איזה יופי, געגוע, שלום, איזה מילים? אהבה, לשיר, מלחמה, ביטחון. אפשר גם לשתף בפסוקים, או אפשר לשתף באיזשהו שיר שמרגיע אתכם. שקט, תהילים, איזה יופי. איזה מילים מחזקות, פסוקים נהדרים, שירים נפלאים שאתם כותבים. אני רוצה לשאול אתכם בינתיים חידה. היא קצת קשורה לחלק הראשון של המוזיקה, בינתיים עד שלאלה שמצטרפים אני אספר שאמירן מתארגן ויהיה כאן בהמשך, עשינו איזושהי החלפה, ובינתיים אני רוצה לשאול אתכם שאלה על מוזיקה חידה. מי יודע, ילדים, מה הפעם הראשונה שבה מוזכר משהו שנוגע למוזיקה בספר בראשית, בחומש בראשית? מה הפעם הראשונה שמוזיקה מוזכרת בתורה? האם אתם יודעים? מישהו שיודע יכול להצביע או לכתוב את זה בצ'אט. אני רואה שזו חידה מאוד מאוד קשה. דבר לי את המצלמה. בואו נראה אם יש מישהו שיודע. בפרשת בראשית המילה עוגב, שירת הים, אז אני אגלה לכם שזה הרבה הרבה יותר קודם לכן, גם לא שירת הלוויים, ממש בחומש בראשית שקראנו בשבוע שעבר בפרשת בראשית. אז אני אגלה לכם, בפרשת בראשית כתוב שיובל, אחד מצאצאי האדם הראשון, היה הראשון שידע לנגן בכלי נגינה. איזה כלי נגינה? מי יודע? נבל. נכון, אז כינור ונבל מוזכרים לנו, כינור ונבל הכלים הראשונים שמוזכרים, אבל יובל היה הראשון שידע לנגן, והוא השתמש בזה כדי להנעים ולנחם את המצב בעולם שהיה עולם אחרי חטא אדם הראשון והריגת הבל. שימו לב שכבר אז למוזיקה היה חלק ותפקיד מאוד מאוד משמעותי בלעזור לנו להירגע, ולעזור לנו להיכנס לאיזושהי תיבה מוגנת. אז איך המוזיקה יכולה לעזור לנו להירגע? יש שתי דרכים לפחות שהמוזיקה יכולה ממש לעזור לנו להירגע. אני אוהב להגיד את זה שהמוזיקה היא כמו כביש דו-סטרי, כביש שאפשר לנסוע בו לשתי הכיוונים. מוזיקה יכולה לעזור לנו להירגע גם מבחוץ לבפנים וגם מבפנים לבחוץ. מבחוץ לבפנים כולכם יודעים איך היא יכולה לעזור לנו, אני בטוח. המוזיקה יכולה לעזור לנו מבחוץ ולהשפיע ממש על הרגש שלנו. אם אנחנו רוצים להירגע, אנחנו נוכל לשמוע שיר רגוע ושקט. אם אנחנו רוצים לשמוח ולרקוד בחתונה, אנחנו נשמע את התזמורת של אמירן דביר, ומיד נתחיל להשתגע ולקפוץ. בכל פעם אנחנו נוכל להתאים לעצמנו את המוזיקה שאנחנו רוצים וזקוקים לה,
לאותה מוזיקה שכשאנחנו נשמע, אנחנו נרצה ונתאים את עצמנו אליה. כשאנחנו נעשה הליכה, אנחנו נשמע מוזיקה מסוימת, וכשנרצה להירדם, אנחנו נשמע מוזיקה אחרת לגמרי. אנחנו צריכים לדעת ולהבדיל ולהשתמש במוזיקה, ולהיעזר במוזיקה שנכונה לנו. זה מבחוץ לבפנים, אבל מוזיקה יכולה לעזור לנו גם מבפנים לבחוץ. לפעמים, כשאנחנו לא מצליחים לבטא ולמצוא את המילים הנכונות, לבטא את מה שאנחנו מרגישים, דווקא המוזיקה היא זו שיכולה להוציא את המילים מבפנים לבחוץ דרך כתיבה, שיר, מנגינה, משהו שפורק מעלינו את ההרגשה הפנימית שלנו, ומוציא את המילים שלנו לבחוץ, לעולם הגדול. אז לפני שנעבור לחלק האמנותי לאמירן, אני רוצה לעשות איתכם עוד תרגיל. אתם מוכנים לדף והעת? מעולה. אז הרבה שואלים איך כותבים שיר. האמת היא שיש הרבה דרכים לכתוב שיר, וזה בטח תלוי גם בסייעתא דשמיא ובהשראה מלמעלה, אבל היום, מה שאנחנו נעשה פה, אנחנו ננסה ביחד לעשות איזשהו תרגיל לכתיבת שיר, בצורה משחררת, בצורה חווייתית במיוחד, שתעזור לנו גם להשתחרר וליהנות קצת. אז קחו לכם דף לבן ועט, ואנחנו מתחילים בתרגיל. כשאנחנו כותבים שיר, אנחנו צריכים להתייחס ולחשוב קודם לכן על כמה דברים. דבר ראשון, אנחנו צריכים לחשוב על בחירת הנושא לשיר. הפעם אנחנו נבחר בתור נושא את המצב המיוחד שנפל עלינו, מצב מלחמה שנפל עלינו בהפתעה. אחר כך אנחנו צריכים לבחור את המטרה של השיר, את המסר שחשוב לנו להעביר דרכו. איזה רגש אנחנו רוצים להעביר. נחשוב האם לרגש הזה מתאים שיר קצבי, שיר שקט, מה הסגנון של השיר שאנחנו רוצים ונכוון לשם. אנחנו צריכים לחשוב גם על הקהל יעד שלנו, של השיר שאנחנו כותבים. למי אנחנו רוצים להעביר את המסר, למי אנחנו כותבים את השיר. האם השיר מיועד לחבר, לאבא או לאמא, למורה ולרבא שלנו, לקדוש ברוך הוא, לביבי, למישהו שנפטר בכלל, למי אנחנו רוצים לכתוב את השיר שלנו. ועכשיו אנחנו ניקח את הדף הלבן, ושימו לב מה אנחנו נעשה. אני מבקש שכל אחד ירשום לפחות 50 או 60 מילים. כל מילה שבאה לכם פתאום לראש, אותה אתם כותבים בדף, בלי לסנן אם היא מילה טובה לשיר או לא מילה טובה לשיר, פשוט כל מילה. אתם יכולים להתחיל ולהוריד את המסננות, כל מילה היא ראויה, אתם יכולים להתחיל להסתכל סביבכם, ספר, ארון, קיר, כל דבר, אתם יכולים להתחיל עם מילים כאלה, מילים שאתם רואים בבית או מחוץ לחלון, ואז אנחנו נעבור וננסה גם להרגיש את עצמנו, ומילים שעוברות לנו בראש או בלב, אנחנו נרשום גם אותם. אז בבקשה, קחו את הדף ואת העט, ולהתחיל לרשום מילים על הדף. אנחנו ניתן לכם איזה 2 דקות, לפחות להגיע ל50 או 60 מילים, זה יהיה השלב הראשון שלנו, ואני אסביר לכם מה אנחנו עושים גם בהמשך. בינתיים יש לנו 2 דקות לטסט. אמירן, אנחנו יכולים לבדוק רק לוודא, כי יש רגע, עכשיו שומעים, בוא נצמיד אותך גם. בוא נעשה, עד שהילדים מסיימים את התרגיל. שמעו? כבר יותר טוב, כן, יותר טוב. יופי, עכשיו תקשיב רגע מה אני עושה. כשאני מנגן אני לא שומע אותך, אני רק אעביר את זה לכמה מקומות, תגיד לי איך שומעים הכי טוב. 1, 2, 3. עוד הפעם? עוד הפעם? עושה את זה יותר לאט כי זה בדיליי. 1, 2, 3. איפה היה הראשון שהתחלת, היה הכי טוב? כן, ככה? תנגן שנייה. ככה טוב? לא שומעים. ככה טוב? לא. לא. ככה? גם לא. אני מציע, אמירן היקר. רגע, ככה. ככה. לא. נראה לי שיש דיליי, שכאילו, אני אומר לך ואתה אומר לא, אתה שומע משהו אחר. רגע, אני מנגן ככה, תגיד לי.
לא. שומעים מאוד מאוד חלש. מאוד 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 חלש. בסדר, אני חושבת שאני אשיר בלי... עכשיו גם אני שמעו את חושב, אני הנגינה, חושב שאמירן, שמעו? בוא נתפוס את זה, בלי הקלידים אפילו, פשוט נעשה שמח. יאללה, רגע, שנייה, עכשיו אתה שומע? קצת, שומעים מאוד חלש. ועכשיו? יותר טוב. יופי. אז אנחנו... כן, כבר יותר טוב. אז שומעים נגינה ושירה? לא, שומעים רק את השירה. רגע, ועכשיו? זה משהו שאני לא יודע להסביר. אוקיי, הכל משמיים. רגע, חכה. עכשיו? קיר בטעתו אליי, טובות אליי. לא ממש. רבקי, בבקשה תצרי עם המתופפים, הם אומרים שיש איזשהו משהו בהגדרות, אז אנחנו נחזור לתרגיל, עוד 2 דקות אנחנו נעלה, ואם לא, אנחנו נעשה שירה ככה בכיף. רגע, שנייה. אני מנסה עוד משהו. תגיד לי עכשיו. שומעים? שמעו? לא. ככה? שומעים? לא, לא שמעו. טוב, אני לא יודע להסביר את זה. כשאני מדבר הכי פשוט שומעים, כשאני מנגן בווליום ענק, זה מאוד מוזר. טוב, אנחנו בואו נסיים עם... בואו ננסה להתקדם. זאת התרגיל. אז כל הכבוד לכם, אני רואה שמילאתם את הדף. אני רואה שמילאתם את הדף במלא מילים טובות. בואו נעבור כרגע לשלב השני. בשלב השני, חברים, אני רוצה שנסמן לעצמנו מתוך כל המילים שבחרתם, שכתבתם 50, יכול להיות שהספקתם גם יותר בזמן הזה. אני רוצה עכשיו שתסמנו לעצמכם, תקיפו בעיגול רק 20 מילים טובות יותר לשיר, שנראה לכם שהן מתאימות ואתם ממש חשוב לכם לא לוותר עליהן ואתם רוצים להכניס אותן לשיר, שאתם רוצים להשתמש בהן מאוד. אתם תקיפו אותם בעיגול. אגב, אפשר להשתמש גם בהטיה שלהם. למשל, אם כתבתי פחד, אני יכול לשנות את זה בהמשך למפחד, או מפוחד, או מפחיד, או פחדנו. רק תקיפו לכם את המילה שאהבתם ושחשוב לכם ושאתם רוצים אותה בשיר. אז ניקח 20 שניות, ובזמן הזה תקיפו לעצמכם בעיגול את המילים שאתם יותר אוהבים ויותר רוצים לראות אותם בשיר. שלב הסינון. מעולה, ועכשיו אנחנו נעבור לשלב השלישי, השלב האחרון. אחרי שסימנו בעיגול את המילים שאנחנו ממש רוצים לשים בשיר, אנחנו רוצים להרכיב מזה 2 שורות לשיר. אנחנו מתחילים עם 2 שורות לשיר, ואותם אנחנו הופכים למשפט אחד שלם, ואנחנו רוצים לחבר מתוך המילים שהקפנו. תנסו לדמיין, תנסו לחשוב איך אני מצליח לחבר בין כמה מילים שהקפתי בעיגול, ולעשות מזה משפט. אני מזכיר לכם, הנושא שדיברנו עליו, הנושא שאנחנו רוצים לכתוב עליו שיר, זה המצב שבו אנחנו נמצאים, וכל אחד בחר לעצמו למי הוא רוצה להעביר את המסר הזה, את המשפט או את השיר שהוא רוצה לכתוב. התחלנו עם כל מיני מילים שבאות לנו בראש, בלי לסנן, אנחנו ממש זרמנו לתוך הדף עם כל המילים שקפצו לראש, מהם אנחנו בשלב השני סיננו מילים שהן יותר מתאימות לנו לשיר, וכרגע השלב הזה אנחנו הופכים אותם, מבשלים אותם ביחד למשפט אחד או 2 משפטים, שממש יכולים להתחיל שיר או להיות פזמון של שיר, וזה השלב. תנסו ככה לחשוב על משפטים מעניין, משפט 1 או 2, ומי שרוצה יכול לשתף אותו או בכתב, או מישהו שמצביע, ואנחנו ניקח אותו ונשמע מה המשפט שלו. אז מה יצא לכם? תכתבו את השורה שלכם ונראה, בואו נראה למי יצא התחלה טובה של שיר או פזמון. יש מישהו שכבר כתב? אמירם, אתה יכול לפתוח את הרמקול? כן, שומעים אותי? שומעים אותך כמו שאתה, אתה מספיק טוב כמו שאתה, אתה יודע את זה. טוב, אנחנו לא צריכים את הקלידים להוכחה, בוא ניתן לרבי אברהם לסיים, ואנחנו מיד עוברים אליך. אוקיי. אוקיי, אז אם יש כאן ילד שהצליח לכתוב,
התרגיל שלנו היה בהמשכים עם כל מיני הפרעות, אבל בואו נראה אם יש ילד שהצליח לעקוב ולכתוב לנו איזשהו שורה או שתיים בנושא שבחרנו, אם יש פה סיכוי, ויש פה איזשהו כוכב שמצליח לתת לנו שורה של שיר. יש מישהו שכותב לנו? יש לך הסבר למה? כנראה שיקח לילדים, וזה דווקא תרגיל טוב לילדים לעשות בבית, לקחת 50-60 מילים, לחזור על התרגיל בשנייה, ואנחנו באמת חושבים שיוולדו הרבה שירים מהסיטואציה ומהמצב. אוקיי, אז יש לנו פה דרך, אתם יכולים לצפות בזה גם כמובן, שוב פעם, שימו לב לתרגיל ב3 שלבים, דרך מצוינת להתאמן בבית, גם עם המשפחה, ולנסות להתחיל לכתוב ביחד שירים. אני רוצה להודות לכם שהייתם איתי, ולאחל לכם ולכולנו, שבעזרת השם נתחזק כולנו להיות בשמחה, ונמצא בעצמנו את הכוחות, את המנגינה ואת המילים הנכונות, שיעזרו לנו לעבור את התקופה הקשה הזו, בשלום ובביטחון. תודה רבה לכם. אמן ואמן, תודה רבה. אני רוצה לשמוע מכל הילדים, כפיים גדולות לרבי אבי אברהם, שעינים לנו פה את הזמן. עכשיו, יישר כוח גדול, ואנחנו עוברים אמירן היקר, שכנראה שזה משהו טוב, כי היו הרבה מניעות, אז כשיש הרבה מניעות, כנראה שזה דבר טוב. הבמה שלך, לך על זה ככה, עזוב את הקלידים, העם איתך. טוב וטוב, כי לא חלו חמך ויאמרכם, כי לא תמו חסדיך כימי עולם, כימי עולם, כימי עולם, כי בינו לך. הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו חמך ויאמרכם, כי לא תמו חסדיך כימי עולם, כימי עולם, כימי עולם, כי בינו לך. הטוב הטוב הטוב, והמרחם, כי לא תמו חסדיך כימי עולם, כימי עולם, מעולם כי בינו לך. הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך, המרחם, כי לא תמו חסדיך כימי עולם, כימי עולם, מעולם כי בינו לך. כי לא תמו חסדיך כימי עולם, כימי עולם, כימי עולם, כי בינו לך. הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך והמרחם, כי לא תמו חסדיך כימי עולם, כימי עולם, כימי עולם, כי בינו לך. הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך והמרחם, כי לא תמו חסדיך כימי עולם, כימי עולם, מעולם כי בינו לך. הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך והמרחם, כי לא תמו חסדיך כימי עולם, כימי עולם, מעולם כי בינו לך. ריבונו של עולם, אני יודע שבית המקדש אצלי הוא לא בנוי מאבנים, בנוי מדמעות. ריבונו של עולם, אני יודע שבית המקדש אצלי הוא לא בנוי מאבנים, בנוי מדמעות. צריך הכל ביחד, ואתה צריך הכל ביחד. בבקשה, אני בבקשה שלי,
לא, קח את זה. בוא נראה מי מהילדים מצטרף. בית המקדש. אני יודע, אם אתם שומעים, תעשו לי ככה. אתם שומעים את הנגינה? הוא בנוי מזמרות. אני יודע, בית המקדש נפיתי, אינו בנוי מאבנים, הוא בנוי מזמרות. יפול כזה לצערי, כל בוקר הצערי, כל לימדת, בבקשה, תן לי, בבקשה, תן לי, גם את הנגינה, כל מה שתן לי, תן לי, תתקרבו רק לרמקולים כי לא שומעים אתכם טוב. תתקרבו לרמקול, לא שומעים אתכם טוב, אמירן. אמירן. לא שומעים אתכם טוב, אמירן, אם תוכלו להתקרב. תנסו להתקרב למיקרופון, אמירן. לא שומעים אתכם.
התנגדתי קצת באיזה מספר אחד בפת על כל היפים וכל הלילות ורק יצאנו מטבעת הנוער אל מציאות אחרת לפנות את הסירי הגואה ולחודי הרשת גם מקבל את השפון הבא עם כל צבעי הקשר גימל חביב כאן סביבה בצלם נתן לנו שערי התחלה כי אין לנו סיבת הסביבות קהילת העילות נורא פעילות ורק אחד נראה להודות על כל היפים וכל הלילות תפנינה, וחזקנינה, אף הפעם הזה, האלוקים הפעם הזה. תפנינה, וחזקנינה, אף הפעם הזה, האלוקים הפעם הזה. וחכנינה, שלום לדניאל, הרחבה אחת, שלום לצרי, הפעם שלום לדסי, שלום לחגית, דסי, תחייכי, והגיעים לעצמם, וככה, וככה, מגיש! חגית, מה שלומך? חגית, שומעים טוב את המוזיקה? כן? יופי! וואי, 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 אריק ואמירה, תודה רבה, רבה, רבה. חבר'ה, אני רוצה לשמוע. והיה איילה להשתחרר. אנחנו מאמינים במאמינים, ולחצואנים להתראה כולם. ולילה נביאו, נביאו את שמיים. ארוך הקבר. אחרים תפסתם, ברוך הקבר, אתם תפסתם, והשם תפסו.
אמירן היקר, אמירן היקר, אתה שומע אותי? אמירן, אתה שומע אותי? וברך מיני תבואתה לטובה, וכן נפל באדמה. לך אתן את הארץ הזאת, את הארץ הזאת. וברך מיני תבואתה לטובה, וכן נפל באדמה. אני רוצה לשמוע את כל הילדים מחיאות כפיים, ותודה ענקית לאמירן ולאריק. תודה רבה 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 וענקית. אריק, אתה שומע אותנו? אמירן? אמירן? אז אנחנו קצת באיזה דיליי, בוא נראה שהוא רק... האם אתה שומע אותנו? אמירן, אתה איתנו? רק שנייה, אמירן, אתה על מיוט. המתופף, אתה איתנו על מיוט. שלום. עכשיו שומעים אותך. לא ידעתי אם אתה קורא לי או לאמירן. בדיוק, זה שני... לך אתן את הארץ הזאת, את הארץ הזאת. רגע, הנה, אמירן שומע אותנו? אמירן שומע אותנו עכשיו? אמירן? אמירן היקר שומע אותנו? תוריד את המיוט. אמירן שומע אותנו? שומע. וואו, אז קודם כל שוב, אתה רקדת כל כך והילדים אפילו לא שמעו, לא שמעת את מחיאות הכפיים, אז אנחנו נעשה שוב פעם מחיאות כפיים, ותודה ענקית. תודה אנחנו באמת להגיד תודה ענקית, ביי אמירן. אנחנו עכשיו עוברים לאמירם השני, מאמירן לאמירם. בכבוד, הבמה כולה שלך, לך על זה. טוב, אז שלום לכל ילדי הברזל, מה שלומכם? צהריים טובים. אז כמו שנהניתי מאוד איתכם בהופעה של אמירן ואריק דביר, אז מאמירן עם נון בסוף, עוברים לאמירם עם מם בסוף, וממש כיף להיות איתכם. אני רק אשאל שאלה טכנית ראשונה, רגע, מי מנחה אותנו היום? סליחה? אני פה איתך, אברמי קליגר, אם אתה רואה אותי, אז נעים מאוד. שלום אברמי, צהריים טובים. אברמי, שאלה קטנה, אני צריך לשתף את המוזיקה שלי או שישמעו את זה בכל אופן? לא בקלידים, כשאני מדרך המחשב. אז בוא נעשה כאן טסט קטן מראש. אם אתה עושה שיתוף מסך, אז ישמעו את זה. תנסה שנייה. שומעים? טוב. שמעתם עכשיו את השיר? כן, שמענו. אוקיי, בסדר, זה חשוב מאוד בשביל הפעילות שלנו. אז טוב, אז אני, ברשותכם, ילדים יקרים, אחרי המוזיקה הנפלאה שהייתה לנו, אני מניח שאתם כבר
מתרגשים, אנחנו עכשיו הולכים לעשות איזו פעילות קצבית ביחד, אתם אומרים שיש לי פה מקלות, האם יש פה חבר'ה שילדים שכבר הכינו עצמם דלי ומקלות מראש? לא? אז בואו ניתן לכם עכשיו 3 דקות להביא, אפשר להביא דלי, אפשר להביא איזה קערה, אפשר להביא מקלות מפלסטיק, אפשר להביא עפרונות, אפשר להביא כלים מעץ, ויש לה נעשה מוזיקה קטנה קצרה בינתיים, יש לכל אחד עכשיו 3 דקות, להביא שוב פעם דלי ומקלות, לאלתר כפות אם צריך, ולבוא לכאן שנתופף ביחד, ונחזק את החיילים שלנו בחזית, אז קחו לכם את הדקה וחצי 3 האלה להתארגן, וכבר אנחנו ממשיכים. לא שומעים את המוזיקה, אמירן. לא שומעים את המוזיקה עכשיו? לא שומעים. אני יודע שבזום פשוט עשו שיתוף מסך בשיתוף של מוזיקה, אודיו. יש כזה אפשרות פה? כן, שיתוף מסך למטה באמצע. בואו נשוב שיתוף אודיו. נגן מדיה, אוקיי, מעולה. מצאתי. בואו נבדוק גם עכשיו אם אתם שומעים. ליגר, שומעים אותנו? רגע. לא. אין מוזיקה? בוא, אני אגיד לך, אתה רוצה להעביר את השיר עכשיו שומעים. שמעו את המוזיקה? כן. אוקיי, מעולה, תודה. אז אני רואה שכבר יש פה כמה חבר'ה כבר מוכנים, אני רואה משפחת מילצקי, מי עוד כאן? תרימו ידיים, תראו לי את המקלות ואת התופים שלכם כדי שנוכל להתחיל. יופי, מילצקי מעולה. ושאלה קליגר, שאלה נוספת, איך אני יכול לראות פה ילדים, להעביר ילדים בתוכנה הזאת? כאילו, אם נראה ילדים... תשלח לך, במקביל רבקי תשלח לך הדמיות. הבנתי, בסדר. אז אוקיי, אז אני כמה מילים קצרות על עצמי ועל... לפני שנתחיל, אתם יכולים לראות, אני נמצא כאן, אני בכלל לא בבית, אני גר במושב, בדרום הארץ, בעוטף עזה, זה נקרא בני נצרים, וואו. וברוך השם, עכשיו אנחנו נמצאים במלון, בירושלים, שערי העיר, ופינו בעצם את כל עוטף עזה, את כל התושבים, כדי שיוכלו להילחם, בעזרת השם, ולהכות את האויב שלנו חזק חזק, ואני אספר לכם שבשמחת תורה בבוקר התפללנו בוותיקין, ואז היה מטח של טילים בתוך היישוב, זה היה קצת מפחיד האמת, והיינו בממ"דים כמה, לפחות יומיים, היינו צריכים ככה להסתגר, אבל ברוך השם לא הגיעו לאזור שלנו שום מחבלים, וברוך השם אנחנו היום נמצאים כאן, וברוך השם אנחנו רואים את האהבה הגדולה של עם ישראל, כולם מתגייסים מכל החוגים, מכל המקומות, מרעיפים עלינו שפע רב אפילו יותר מדי, לא להאמין כמה אהבה עם ישראל מיוחד ומחובר, ועכשיו אנחנו ביחד נעשה שמח בשביל לחזק את הלוחמים שלנו, ובהתחלה בימים הראשונים כשהגיעו פה כל כך הרבה אומנים לשמח אותנו, וזה היה משפחת רזל, כולם, וגם הרב גוסמן, וממש המון המון אנשים, לא הבנתי איך אפשר לשיר בהתחלה עם כל המצב, אבל גיליתי שכשאנחנו כל הילדים פה, ילדי ברזל, זה ילדים ששמחים ויודעים במצב הזה לראות שגם בתוך החושך הזה שהיה לנו, אנחנו בעצם נראה אור גדול, ואיך עם ישראל מתאחד ביחד בגבורה גדולה, וזה מה שגם אנחנו שמחים עכשיו על כל העוצמה של עם ישראל. אז כדי שנוכל להתחיל, אז אני מניח שכבר התרגנתם, אני לוקח קצת את המחשב אחורנית, ובואו נעשה עוד בדיקה קלה שאתם שומעים את המוזיקה, אני רק עוד פעם מדליק את זה. שומעים אותי? את המוזיקה? כן. יופי, מעולה. אוקיי, אז כדי שנוכל להתחיל, אנחנו רוצים לעשות ביחד, אני גם הבאתי פה, ביקשתי מהחדרנית במלון, הביאה לי את הדלי הזה, כדי שנוכל לנגן עליו, והיה לי באוטו מהמקלות טיפוף שלי, אנחנו עושים פעילות של טיפוף, אבל כדי להתחיל את זה אני רוצה לעשות אתכם קצב קטן ביחד. שימו לב, אני אמתן את הקצב ואתם חוזרים אחריי, אנחנו עכשיו ביחד, קבוצה אחת, אני אהיה מנצח,
אתם תהיו תזמורת. כל אחד מכם נגן תזמורת, צריך כלים, כמו שאני רואה שיפה למיכל, למשפחת בן דוד, כבר מחזיקים את הכלים ביד. אני רוצה לראות את כולכם עם מקלות, ואנחנו עוד רגע נתחיל עם המקלות, שימו אותם רגע בצד, אני אתן קצב, תחזרו אחריי. שימו לב, כולם ביחד, 3, 4, אני מתחיל ואז אתם, רק אני ואז אתם, רק אני. 1, 2, 3, 4, אתם. מעולה, וכיף, כיף, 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 כיף. יפה, כיף, כיף, בום, בום, על הברכיים. ובום, בום, כיף, כיף, אתם. ותגדגדם, תגדגדם. ותגדגדם, כיף, כיף, כיף. תגדגדם, כיף, כיף, כיף. ובום, בום, בום, כיף, כיף, כיף. יפה, וכיף, בום, כיף, בום. יפה, ובום, בום, בום, כיף, קליק. ובום, כיף, קליק, קליק. מעולים. עכשיו, קצת יותר מהר. 1, 2, 3, 4. וכיף, קליק, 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 קליק. ותגדגדם, תגדגדם. ותגדגדם, קליק, קליק, קליק. ותגדגדם, קליק, קליק. מעולים. עכשיו, שימו לב. קליגר היקר, אם אתה יכול לפתוח לי את כולם עוד רגע, אני אסביר לכם מה אנחנו חייבים לעשות פעם אחת. יש לנו כלל אחד בכל הפעילות שלנו. כשאני אומר לכם קצב מהיר, זה אומר שאתם מתופפים על הברכיים, או על הטוב שלכם, אבל שימו לב, ברגע שאני מרים ידיים למעלה, כולם מרימים ידיים למעלה וצועקים, עם ישראל חי. הבנתם? עם ישראל חי. שימו לב, בואו נתחיל רק עם הידיים למעלה. כשאני מרים ידיים, כולם מרימים ידיים וצועקים, עם ישראל חי. שימו לב. אוקיי, רק אני מתחיל. רק אני מרים ידיים. 3, 2, 1. בואו נעצור רגע, אתה עושה מיוט לכולם? אוקיי, אז שימו לב, אנחנו נעשה איזשהו פעם כשיש מיוט, כולם. קצב מהיר על הברכיים, קצב מהיר. אני רוצה לראות כל הכבוד בראל. 3, 2, 1, עם ישראל חי! אלופים. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל איתכם עכשיו. איזה פעילות שלנו. איזה אלופים, איזה כיף לשמוע את כולכם. ילדי הברזל, אנחנו עכשיו מתחילים את הפעילות. קחו מקלות בידיים. אנחנו נעשה... לא, רגע. לפני המקלות, חימום קטן. אני רוצה שתחזרו אחריי. אני מדליק לכם את המוזיקה. תהיו קשובים. עכשיו, שומעים? כולם שחררו ידיים קדימה, לשחרר. למעלה. מעולים, איזה יופי. כתפיים אחורה. אם לא זזתם בימים האחרונים, זה הזמן להתחיל להשתחרר. הייתי יותר מדי בבית, זה הזמן שלנו קצת להשתחרר את הגוף. ועם הקצב, כולם, כיף. כולם. כל הכבוד. כל הכבוד למשפחת טולדנו. עכשיו אני ואז אתם. זה כיף, בום, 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 אתם. אני זה בום, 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 כיף, אתם. ותגדם, כיף, תגדם, כיף, אתם. ובום, בום, כיף. אוקיי, זה הזמן. להרים מקלות בידיים. ואנחנו נתחיל את שיר החימום שלנו. פנים, שומעים אותי טוב? תראו לי עם הידיים שאתם שומעים את המוזיקה. שרי גינסברג, תראו לי, אתם שומעים את המוזיקה, תראו לי עם הידיים. מוכנים? אני מתחיל, רק אני. 1, 2, 3, 4, אתם. כל הכבוד, שרי. מעולים, 1, 2, 3, אתם. רק אני, 1, 2, 3, אתם. וכיף. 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 רק אני ואז אתם, זה כיף, בום. היא מדליק. וכיף, בום. ובום, כיף. ובום, כיף.
ותגדם, טיפ טיפ טיפ. ותגדם, טיפ טיפ טיפ. מעולים, עכשיו אני ימין ימין, שמאל שמאל. אתם שמאל שמאל, ימין ימין. שמאל שמאל. ימין ימין ימין, שמאל שמאל שמאל. שימו לב ועכשיו, זה כיף בום על השולחן. וכיף בום על הרצפה. וכיף בום בום, כיף בום בום. על הרצפה, בום בום בום. מעולים, עכשיו אני, 1, 2, 1, 2, 3, שתה. וכיף כיף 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 כיף. ותגדם, תגדם. ומאוד ברש, בום, בום, כיף, כיף. כל הכבוד חגית טולדנו. עכשיו כולם ביחד קצב. כל הכבוד אלופים. וכיף, כיף, כיף. ובום, כיף, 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 כיף. ובום, כיף כיף, על הרצפה, כיף, בום. מעולים, רק אני, 1, 2, 1, 2, 3, אתם. עכשיו אני, שימו לב, 1, 2, 1, 3, על השולחן. אוקיי, עכשיו כולם, קצב מהיר. קצב מהיר. 3, 2, 1, עם ישראל חי! אבל לא כולם היו איתי, אני רוצה לעשות שוב פעם כולם ביחד. קצב מהיר! 3, 2, 1, עם ישראל חי! איזה מדהים לבנה, ובראל, ואיליה, כל הכבוד למשתתפים. עכשיו שימו לב, עד עכשיו אני נצטרך את ההזדמנות שלכם לקחת את האחריות בידיים ולהיות המנצחים שמובילים קדימה. מכאן הוא מעוניין. יש לו מקלות, יש לו טוב, והוא רוצה לתת לנו קצב שכולם יחזרו אחר. רגע, עד שנייה נפילה באינטרנט. מי רוצה לעלות שיצביע? אני חזרתי, אתם איתי? אני רואה חיים פיליפ, אתה רוצה? אמירם, אתה קטוע. רגע. אני מתנצל, למרות שאני רואה שיש לי קליטה. כן, אנחנו תקועים כאן. כן, רגע, בואו נראה שאמירם מתחבר שוב. אני שומע אתכם אלופים. זה תקועים. אל תדאגו, אנחנו נוציא. אותי אלופים. חיים פיליפ, מה שלומך? עדיין נפתח קצת. חיים, אתה שומע אותי? בסדר. מאיפה אתה אלוף? איפה אתה גר? שמש. בבית שמש. שמש, יפה מאוד. חיים, אתה עכשיו המנצח, יפה. אתה עכשיו המנצח של... קוראים לי אזריאל. רגע, אמירם, תקשיב שנייה. אמירם, אתה קטוע קצת. אתה נורא רחוק, איפה אתה אומר? בבית מלון בירושלים? טיפה לשפר מיקום אולי, אנחנו כאן נוכל גם לאתגרי הטכנולוגיה, לשפר מיקום קצת, כדי שנוכל לשמוע אותך בלי תקיעות, כי אנחנו מאוד נהנים. מעולה, עכשיו מעולה.
יופי, בוא נמשיך. רגע, מעבר דירה, שנייה. מעבר דירה, תעביר את המזוודות ואת התיקים, את הסלון. דגל ישראל חשוב מאוד. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים להמשיך. היידה, בהצלחה. אוקיי, חיים, מה שלומך? קוראים לי עזריאל. עזריאל, ילד הברזל, נכון? כולנו פה ילדי ברזל, אלופים, ילדים יקרים. איזה כיף שאתם כאן ביחד, משתפים פעולה, ומראים את העוצמה של עם ישראל. חיים, עזריאל, כן. עזריאל, אנחנו רוצים שתיתן לנו קצב, על הטוף, זאת אומרת, כיף, בום, מה שאתה בוחר, ואנחנו כולנו אחריך, אתה מנצח. אתה מוכן? אני אתן לך דוגמה וכולם לחזור אחריי. נגיד, כיף, בום, בטל. גם אתה חי, וגם אתה עזריאל, תעשה אחריי. בום, כיף. יפה מאוד עזריאל, עכשיו אנחנו רוצים לשמוע אותך חזק. תן חזק עם המקלות של כולנו נשמע אותך, וגם תגיד לו פה. צא. זה כיף, וזה בום. כולם, בום, כיף. תודה רבה לעזריאל, כולם כפיים לעזריאל האלוף. רבקין, תעלי לנו בבקשה עוד אחד מהילדים, עוד שניים. יאללה, מי מהילדים שיצביע? הנה, אני רואה חגית טולדנו. שלום חגית, מה נפתח לך את הרמקול? ומשפחת גינצברג. אוקיי, אז חגית את ראשונה. רגע, אנחנו נפתח לך את הרמקול לחגית. אני רואה שאצל משפחת טולדנו יש שתי אחיות. הנה, חגית, את יכולה לפתוח את הרמקול אצלך. אנחנו עשינו לך הרשאה. שלום לך. שומעים אתכם. ומשפחת גינצברג, תפתחו את הרמקול גם. שלום משפחת טולדנו, מה השמות שלכם? יעל ותמר. אוקיי, יעל את ראשונה נותנת קצב פעם אחת, ואחרי זה תמר. אתם מוכנים? 3. בום כיף. ועכשיו השנייה? שנייה, אין לי את זה. רגע, גינצברג שנייה. בום כיף. עכשיו מספר גינצברג. רגע, מירב, כל אחד פה יש אחד. אז אני מציע אתה תחזיק עכשיו 2 ביד, תעשה אתה פעם אחת ואחרי זה האחת שלך. אוקיי, תן לנו משהו חדש שלא היה. צא. כן, תורך, גינצברג, תתן לנו קצב. מה השם הפרטי? דוד, צא, קדימה. כן, נפתחתי. תעשה, 3, צא. בום. אוקיי, עכשיו, משפחת גינצברג וטולדנו, אני שם עכשיו מוזיקה וביחד אנחנו הולכים לנגן. אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא איתנו בכל מצב, גם עכשיו, השם איתנו ועם ישראל חי. אז בואו נשיר ביחד. אתם שומעים את השיר? כולם נדע מלמעלה. בנים? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. מהר. 1, 2, 3, 4. עכשיו רק אני, שימו לב, רק אני. זה כיף, בום, בטל. בטל. עכשיו כולם ביחד,
עם ישראל חי, בורש שוב המסכים, עם ישראל חי. שימו לב, זה קיפור על הרצפה, על השולחן, וקופניקים, בום בום בום, על הרצפה, בום, ובום, בום, קיפ. על הרצפה, בום בום בום, צעד בום, צעד בום. פעם אחרונה כולם בקצב, כל מי שמשמח, לחזק את החיילים בחזית, קדימה קצב! אוקיי, אלופים, תתכוננו. עכשיו, זה מהיר עוד כמה שניות. ואנחנו עכשיו, רבקי, אנחנו נשמח אם תוכלי להנמיך לנו את הילדים המתוקים המנצחים. תנו להם כפיים כולם, למשפחת גינסברג ולטולדנו, כפיים חזקות על ההשתתפות היפה. ואנחנו עכשיו עושים כולם, קצב מהיר! כאילו זה נשבר. חי, אחת, עם ישראל חי! עוד פעם קצב מהיר! שלוש, אחת, עם ישראל חי! עם ישראל חי! עם ישראל עכשיו, עוברים למשחק הפקה נשמח למיוט, ואנחנו עוברים למשחק המספרים. שימו לב, עכשיו יש משחק שקראתי לו משחק המספרים, זה הולך ככה, שאני אומר 1, 2, כולם נותנים לי כיף, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, עייף? למה אתה עייף? ואתה יכול להיות מיוט. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 1, 2. לא להתבלבל, תפסתי אתכם. מההתחלה, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 3, 4. רגע, עכשיו עוברים ל5, 6 על הצד. 5, 6, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 1, 2, 2. צמד האחרון של מספרים, כולם ביחד אומרים, כלומר 7, 8, כולם אומרים, 7, 8, 7, 8, וואלה, כבוד מילצקי. אז בואו נעשה ביחד את הקצב. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8. עכשיו, אני צריך ילד אחד. לא תודה לכם עוד שלי שבאמת הגיע. יכול לחכות פה. ילד אחד שמוכן להיות מנצח. מנצח זאת אומרת להיות מפקד בצבא, נגיד שהוא מפקד לכל הכוחות. מי רוצה לשרים את היד? מילצקי. הנה, אני רואה משפחת בגד. מצביעים, יש כאן כמה ילדים. איזה בסה היינו כבר. יש, עד אפשר, רבקי. משפחת בגד הייתם? עד אפשר את משפחת מילצקי. רגע, אני אפתח לכם את הרמקול. אני לא רואה אותם. אתה רואה אותם עכשיו? בוא נראה, איזה משפחה? רות בגד, משפחת בגד. תפתחו את הרמקול, משפחת בגד, אתם על מיוט. נו, הנה, שומעים אותנו? אני עדיין לא רואה אותם. רגע, צריך... יפה, משפחת בגד, מילצקי, אני לא שוכח אותך, אל תדאג, אנחנו נעלה אותך עוד.
בוא נראה משהו. אז ככה, משפחת בגד, הנה אתם. אני צריך שאחד מכם יהיה מנצח. מי מתנדב להיות מנצח? זה אומר להגיד את המספרים במקומי. חזק, חזק. אני. מי זה שם? איך קוראים לך? הדס. הדס, את מוכנה? כמו שאמרתי, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, את יכולה לבלבל אותנו, כל פעם זה צמד אחר, או 1, 2, או 3, 4, 5, 6, 7, 8, צאי לדרך. 3, 4, צאי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 7, 8. תודה רבה לך. אנחנו עכשיו נשיר ביחד את השיר עם משחק המספרים. אתם יודעים, הנה בדיוק יצא שיר של צמד האחים אמירן דביר ואריק דביר, שהם ביצעו אותו. אז... אמירן? זה מי שהיה מקודם. מי שהיה מקודם, כן. ביצוע של הצמד האחים היקר. שכולם עכשיו שבט אחים מחוברים ביחד. משחק המספרים. 1, 2. 1, 2. 3, 4. 3, 4. 1, 2. 1, 2. 3, 4. 3, 4. 5, 6. 1, 2. 5, 6. 3, 4. 1, 2. כל הכבוד לקצוברג. 1, 2. 3, 4. שימו לב עכשיו אני, זה כיף, כיף, בום, בום. ובום, בום, כיף, כיף. ובום, בום, בום, כיף, כיף. ותרדם, תרדם, כולה ביחד כסף. וואלה, כמה שחר בגד, תן לי בכסף. לא. יופי. לא. כל הכבוד. שימו לב עכשיו למספרים. 1, 2, 3, 4. 3, 4, 5, 6. 5, 6, 8. 3, 4, 3, 4. עכשיו כפול 3. 1, 2. 3, 4. 3, 4. 1, 2. 5, 6. 1, 2. 5, 6. 7, 8. כיף, כיף, כיף. בום, בום. וגם כיף, כיף. וכיף, כיף. ובום, בום, כיף, כיף, כולם ביחד. כסף שמח. וואי, וואי. אוקיי, אתם מתכוננים? אנחנו עכשיו עוברים לקצב מהיר, אני רוצה לשמוע אתכם, קצב מהיר. 3, 2, 1, המשחק! אוקיי, אלופי. והגענו לשלב האחרון, למשחק שחותם נקודות שלנו, משחק הבומי. בשביל זה. אני הולך להשתמש בילד היקר, משפחת מילצקי, שהבטחתי לו שאני אעלה אותו, אז רבקי, תעלי לי בבקשה את משפחת נעלה את משפחת מילצקי. למשחק הזה, משחק הבומים, תפתח את המיוט שלך מתוק. איזה ילדים, אתם גם נראה לי שאת אלישע. עוד רגע. שומעים אותי? כן חמוד, איך קוראים לך? איתן. איתן הגיבור, תראה, איתן שם וגבורה, כמו אברהם האזרחי. תגידי, איפה אתה גר איתן? בפתח תקווה, אבל עכשיו אני בירושלים. באמת? אני עכשיו בירושלים, אבל אני גר בפתח תקווה. מה, אצל המשפחה שלך בירושלים? לא, כאילו סבא וסבתא שלי גרים שם. איזה כיף, אז אנחנו עכשיו שכנים. לפחות בתקופה הקרובה עד שאני אחזור הביתה. אז ככה,
תקשיבי כאן, אנחנו עושים משחק שנקרא משחק הבומים, אני מבקש, רבקי, אם אפשר גם לפתוח את אלישע, סיגלית אלישע, ואנחנו בעצם, אתם תהיו מנצחים יחד איתי, שימו לב למשחק, למשחק הבומים, שאני אומר, תנו לי בום אחד, תנו לי בום אחד, בום אחד, משפחת אלישע, אתה יכול לפתוח את המיקרופון. אלישע, תפתח את המיקרופון שלך. יופי, אלוף. אז אתם מוכנים? תנו לי בום אחד. בום אחד. תנו לי בום אחד. תנו לי בום שתיים. בום שתיים. בום שתיים. בום אחד. בום שתיים. רבקי, אני רואה פה השתתפות יפה גם של משפחת קצבור. נכון? פנינה קצבור. בואי נפתח גם אותם. איזה יופי, אני רואה שם איזה טוב מעניין. סיר נחמד. נכון? כל הכבוד על האלתור. יכולה לפתוח את קצבור. ואנחנו עוד פעם. בום אחד. בום אחד. בום שתיים. בום שתיים. בום אחד. בום אחד. בום שתיים. עכשיו, בום. שלוש, תנו לי בום שלוש, בום שלוש, בום שלוש, ולמספר האחרון, תנו לי בום חמש, בום חמש, בום חמש, שלוש, בום שתיים, בום אחד, רק אחד, לא להתבלבל, בום אחד, בום שתיים, בום אחד, בום שלוש, בום שלוש. לא רואים אותך טוב. בום חמש. הגיע הזמן. לא רואים אותך טוב. לא רואים אותי, מה, את הטוב? לא רואים. אז בואו נעבור. לא רואים אותך טוב. עכשיו רואים, זה בסדר, כן. אוקיי, אז אנחנו עכשיו עוברים לשיר האחרון, ילדים מתוקים. שיר האחרון עם משחק הבומים, שיר שמחזק את כל עם ישראל. גם אותנו פה, כל לומדי התורה, שמחזיקים כל חיה ביחד ננצח איתכם בגבורה. ילדי הברזל, שיר האחרון, קדימה, עוד רגע מתחילים. שימו לב, אני מפעיל. שומעים? שומעים, כן. שתיים, שלוש, ארבע. שימו לב, לקצב, עכשיו, בומי, יעבור, גם מהר. כל הכבוד, אלופים. שימו לב, תנו לי בום אחד. בום אחד. בום שתיים. שתיים. בום אחד. בום אחד. בום שתיים. בום שתיים. תנו לי בום שלוש. בום שלוש. בום אחד. בום שלוש. בום שלוש. בום שתיים. בום אחד. בום חמש. חמש. תנו לקצב. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, בום שלוש, בום חמש, שבע, שמונה, שלוש, ארבע, שימו לב עכשיו ביחד, תנו לי בום שלוש, בום אחד, בום שלוש, בום אחד, בום שתיים, בום חמש, שתיים, שש, שלוש, ארבע, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, בום שלוש, בום שלוש, בום אחד, עכשיו, כולם, מחזקים, ביחד, עם ישראל, לא מפחד, עם ישראל
לא לפחד, השם בום אחד, בום שתיים, בום אחד, בום אחד, בום שתיים, שלוש, בום שלוש, שלוש, עכשיו כולם, חלש, ועל הרצפה. עכשיו לתוך עצמו כולם על הכל. בום אחד, בום שתיים, בום שלוש, בום חמש, בום אחד, בום שלוש, בום שלוש, בום שתיים, וכסף! בקוטה. אתה בקוטה. תודה רבה, מירון. בום אחד, בום שתיים, בום שלוש, בום חמש. פעם אחרונה, קצב מהיר כולם. לסיום. תודה רבה, מירון. לא, זה טעות. עכשיו, לסיום יקיריי, ילדי ברזל כאלה, אני רוצה לשמוע עם ישראל חזק חזק, קצב מהיר אחרון. אפשר לפתוח את כולם בבקשה רבקין? כן, לפתוח את כולם. רק שאני אומר, קצב מהיר, וצועקים ביחד, שאני אומר עדיין. שומעים אותי? רגע, רגע. שומעים אותי? כולם כפיים, כפיים ותודה ענקית. אז אנחנו באמת אמירן, אנחנו ממש רוצים להגיד תודה ענקית לכם, ולהגיד שבת שלום לכל הילדים המתוקים, ובעזרת השם שנתבשר בבשורות טובות לכל עם ישראל. אל תשכחו להיצמד לתהילים, בפרט בשבת קודש, וביחד עם האמונה, ביחד ננצח. שבת שלום לכולם, תודה רבה, חזקו ואמצו, שבת שלום ומבורך. אמן.